בוקר טוב ילדים יקרים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? היום אני הכנתי לכם סרטון במיוחד בשבילכם. אתם יודעים למה? כי אני מאוד מאוד מתגעגעת אליכם. אני הרבה זמן לא ראיתי אתכם, היינו בחופשת הסוכות והחופש שלנו המשיך, לא חזרנו אל הגן. ואני מאמינה שגם אתם מאוד מאוד מתגעגעים לגן, לחברים, לצוות, למשחקים. אני מאמינה שפה בתוך הלב יש לכם דבר שנקרא געגוע. גם אני מתגעגעת וגם הצוות וגם אתם מתגעגעים לחזור אל הגן. לכן היום אני רוצה ללמד אתכם דקלום של שלומית כהן אסיף שמדבר על רגשות. ילדים, אני רוצה לשאול אתכם, האם מותר להיות עצובים? בוודאי. האם מותר להיות שמחים? בוודאי. האם מותר להיות כועסים? בוודאי. כל מה שאנחנו מרגישים בלב, אנחנו מבטאים על הפנים. בואו נעשה ניסוי, אוקיי? אם אני שמח בלב, איך הפנים שלי ייראו? שמחות. השפתיים מחייכות, העיניים שמחות. אם אני עצוב בלב, איך ייראו הפנים שלי? נפולות, השפתיים מכווצות, העיניים עצובות. היום אני רוצה להכיר לכם חברים שיעזרו לנו לבטא את הרגשות שלנו. אני אתן לכם דוגמאות. אז קדימה, בואו תראו. היום אני מראה לכם זוג חברים, בן ובת. אתם רואים, הם שני חברים שיושבים בשולחן. נכון שהפנים שלהם שמחות? אתם יודעים למה הפנים שלהם שמחות? הפנים שלהם שמחות כי הם חברים טובים. הם יושבים ביחד, משחקים, מדברים יפה אחד לשני, וגם מציירים ציורים יפים, וכיף להם בלב, וטוב להם בלב, אז הפנים מחייכות. בואו נכיר עוד חבר, תסתכלו על הפנים שלו, השפתיים שלו והשיניים שלו מתוחות. אתם יודעים למה? כי הוא כועס כי כנראה מישהו מהחברים לא דיבר אליו יפה ולא נתן לו משחק, ואז הוא מאוד מאוד כועס. זה בסדר לבטא רגשות. מותר לכעוס, מותר להיות שמח ומותר להיות עצוב. בואו נראה. יש לנו פה ילדה, אתם רואים? אני אראה לכם את התמונה. הילדה הזאתי, אתם יודעים שהילדה הזאתי היא מאוד עצובה. יש לה דמעות זולגות על העיניים, כי כנראה היא מתגעגעת. נכון שדיברתי איתכם על רגשות, שאולי אנחנו מתגעגעים לאבא, לאמא, לחברים שלנו, אז אנחנו עצובים, אז אנחנו מזילים דמעות על הלחיים והפנים עצובות. זה בסדר גמור, זה לא נורא, מותר להיות עצובים. הבטחתי לכם שהיום אני אלמד אתכם דקלום של שלומית כהן אסיף. אז בואו, אני רוצה להראות לכם מה היא הביאה לכם מתנה בדקלום. משהו שמרפא את הלב, שעצוב לנו, שאנחנו כועסים, שאנחנו לא שמחים. יש לנו את המילה שנקראת נשיקה. תגידו נשיקה, נשיקה. הנה. עכשיו אני מוסרת לכם נשיקה. אתם רואים? ואתם מקשיבים לדקלום של נשיקה. בבקשה. מוכנים? פרפרים. קח את הנשיקה, שמור אותה בכיס. אם תלך לאיבוד, אם מישהו ירביץ, אם משהו יכעיס, יש לך נשיקה בכיס. אם תהיה עצוב, אם דמעה של אשם תרקוד לך על הביס, יש לך נשיקה בכיס.
מה שמענו בדקלום? אתם רוצים להקשיב למילים? בבקשה. קח את הנשיקה, שמור אותה בכיס. אם תלך לאיבוד, אם מישהו ירביץ, אם מישהו יכיס, יש לך נשיקה בכיס. אם תהיה עצוב, אם דמעה של גשם תרקוד לך על ריס, יש לך נשיקה בכיס. אתם רואים ששלומית כהן אסיף נתנה לנו פתרון, היא נתנה לנו את הנשיקה. אני עכשיו משמיעה לכם שוב את הדקלום, ואחרי שאני אשמיע לכם את הדקלום, אני רוצה להגיד לכם שאתם ילדים מקסימים, ואני מוסרת לכם בסיום הדקלום משימה שתשלחו לי לוואטסאפ ציור או תמונה או נשיקה שאתם שולחים לחברים שלכם כדי לבטא את הרגשות שאתם מתגעגעים אליהם, שאתם אוהבים אותם. אז עכשיו תקשיבו לסיום הדקלום, ואני מוסרת לכולם שלום, אני אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד, ואני מתגעגעת ואני מצפה לפגוש אתכם שוב בגן. תקשיבו חברים, ותעזרו לי, בואו, זה שלום. מוכנים? תתפסו את הנשיקה חזק. תתפסו. אני מוסרת לכם את הנשיקה. תתפסו. תתפסו. תלך לאיבוד. אם מישהו ירביץ, אם מישהו יכיס, יש לך נשיקה בכיס. אם תהיה עצוב, עם דמעה של גשם תרקוד לך על ריס, יש לך נשיקה כיס. ביי ביי ילדים, תשלחו לי תמונות, ביי חמודים.